בוקר טוב. קוד 7. אני חוזרת, קוד 7. קוד 7, קוד 7, קוד 7. קדימה יחידה, חזרו לצפון מעלה. קוד 7! קבלו ביטול, חום נורמלי, כולם לסגל! מה זה היה? לא יודעת. מוזר. שלום וברוכים הבאים למשחק המרכזי של היום, יואב נגד המקרר! האם יואב יצטרך לשמור על עצמו לפני ארוחת הערב ולא לאכול שטויות? אני בספק. גם אני. בואו נעבור לנויה שנמצאת על הגבים. נויה? כן יואב, אני נמצאת כאן במטבח של יואב ואני חייבת להגיד שהמצב לא נראה טוב. הוא מסתובב בחוסר שקט ברחבי המטבח, הוא פתח את המקרר כבר 4 פעמים כאילו לא היה שם את אותו האוכל. ואני חושבת שזה רק עניין של זמן, שהוא יאכל שטויות. תודה לך, נויה. מיד אחרי הפרסומות נראית משפחת שפרס משחק ידוקים. את שמשון השכן אוכל את הקצרו של הפטיבר ואת השעשורון החדש שלנו. מי השאיר את הדוד עולה? בהנחיית אבא. נשארו איתנו. טוב, זהו. נראה לי. ברוכים הבאים לשעת כושר עם אושר. אני אושר, מאמנת כושר כבר שבוע ושלושה ימים. בתוכנית האימונים שלי יהיו מגוון תרגילים בהשראת התקופה, כמו למשל ריצת אלכוג'ל, מתיחות מסכה, וכמובן לא לשכוח לשים כפפות. הנה, רגע, הנה, שנייה, הנה, יד אחת כבר שמנו. זה קצת יותר קשה, אני לא יודעת למה אני מסתכל, אוי, קראתי שם משהו, הנה צלם, אז מסתכל. כן, זה קצת קטן משום מה, לא משנה, מספיק לשטוף ידיים. ובשביל לעבוד על שרירי הכתפיים וסיבולת הריאה, כדאי להשתעל לכיוון המרפק. תראו, זהו תרגיל שאני קוראת לו, להשתעל on the hater. הוקדש לתגובות הנאצה של יערה 767. בפן התזונתי חשוב לי להימנע ממתוקים כמו שוקו. טוב, הנה הסרטון הנכון. אני ממליצה על אגס, עשיר בוויטמינים בריא וטעים. איך אני מתגעגעת לאגסים של סבתא? סבתא, מה שלומך? אין לה אגסים שלך סבתא, תאמיני לי. הבנתם? כאילו, בגלל הבדיחה הגשת... כן, כן, הבנו את הבדיחה. לא, אתה כאילו עכשיו כאילו כל הצבעים הזאת בבינדום. כן, כן, הבנו, בסדר, נו. אז כאילו עכשיו אני את האגס של... לא, לא, בסדר, קטע הבא. לא, לא, פשוט הפן של הבדיחה זה אגס בין הסבתא, כאילו התקשרתי לסבתא. שלומק! סעמק, סעמק, סעמק. אוויר צלול. וואי, אני ממש רחוק כבר מהבית. מקווה שאין פה שוטרים. היי, אתה! מה אתה עושה פה?
הולך להביא לאמא שלי אוכל, אתה יודע, היא בקבוצת סיכון וזה, היא לא יכולה לצאת. אה, כן? ומה אתה מביא לה? לימון, היה חסר לה לסלט. אה, איזה יופי, איך אני אוהב לראות דברים כאלה. אתה יודע מה? עכשיו אני בא איתך לאמא שלך להגיד לה איזה בחור זהב אתה. לא, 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 באמת, אין צורך. לא, אני מתעקש. אוקיי, כן, אין בעיה. וזה הבית של אמא שלך, נכון? זה הבית היחידי בסביבה. כן, ברור, מה, אני לא... זה הבית, זה, כן. אז למה אתה מחכה? תקרא לה. כן, כן. אמא... אמא? איזה ילד, איזה בחור. אמא? טוב, נראה לי היא לא בבית. יורם? גברת אמיליה? יורם, איך גילית שאני האמא האמיתית שלך? רגע, מה? לא, זה סתם בדיחה פרטית שלנו. אוקיי. אני וההורים שלך שמרנו את זה בסוד כל השנים. אתה הילד שלי, וגם שבעת האחים שלך. בגלל שאמא שלך לא יכולה ללדת. אתה בטוח שזו אמא שלך? כן, כן, בדיחה. טוב, עשית מצווה? יאללה, נתראה, כל הכבוד. איזה משפחה מוזרה. איך לא שמתי לב שאמא לא הייתה בהיריון? טוב תלמידים, כולם לפתוח את עמוד 72, אני רוצה להתחיל ב... דני, אתה יכול לשים על השתק, אנחנו פשוט לא מצליחים להתרכז ככה, לא משומעים כלום. כן, בטח. אבא, תעיף את המפוח החלים הזה שלך כבר! די, כבר בשקט, תעשי טובה לכולנו. די, אמא, אני צריכה זום עם הכיתה. טוב, בואו נמשיך מאיפה שאפשר... אוקיי, אז כמו שאמרתי בעמוד 72 ניתן... אנחנו לא מבין כבר, כבר!